Princess, this place is our daughter's home, and we will protect it. That I promise you, Moana. For generations, the secrets of the ocean have been kept hidden. And now, everything you fought for is at stake. And only you can save it, Moana. It's time. So what's next, Princess? A new adventure? Something like this. Now it's our turn to defend the ocean. Maui, this wonderful world, is in danger. Your journey, Moana, has only just begun. The question is, how will you save this place? Now that's easy. Together. The ocean is calling you. I blamed bad luck for everything that's gone wrong in my life. You sure have bad luck, Sam Greenfield. Ugh, take that, universe. Oh, until... I found an actual lucky penny. Something that could finally turn my life around. Yes, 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 yes! And what did I do? I flushed it down the toilet. You flushed my penny down the toilet! You just talked. Wait! I just need another penny. Ah! Ah! Always with the obnoxiously long password. Humans cannot be here! Where's here? The land of luck. I'll leave as soon as you give me another lucky penny. You best start blending in. Hello. Mighty leprechaun Fräulein! Well done, nature! This is where good luck is born! A dragon? She's the only creature that can sniff out bad luck. There's bad luck here too. Good luck on top, bad luck on the bottom. The tiniest amount of bad luck can shut down our entire operation. Just how unlucky are you? Oh no. Super duper unlucky. You'll cause a disaster. The good luck connection has been severed. I doomed you and everyone else to a life of bad luck. We need to fix this. What are you doing here? Good luck to us both. What about Jeff? Und steil, yeah, steil, go down that... I have no words. צופים יקרים, כעת מתחיל הסרט ונבקש יפה לשים את הטלפון הפאקינג במציק שלכם על שקט, ואם לא נגרש אתכם בסתירות מהקולנוע ותהיו מובכים עד נפש. תודה רבה, צוות הקולנוע, המשך צפייה נעימה. 3, 2, 1!
ים של סיפורים יש, על תעלולים ועל כיף בלבד, אבל כדי שלא נסתבך, נתחיל רק עם אחד, על אמא ושני ילדים, ועל בית וכובע פעלול, שבאופן משונה חבש אותו חתול. אך עוד מעט נמשיך את זהו הפלפול. בעמק שלפניכם, בין הגבעות בקצה השביל, שוכנת עיירה שלה קוראים אנוויל. נשארתי לכבודי, לבדוק תודה. העיירה לא ענקית, אבל מספיק גדולה בשביל מוכרים וקונים לקנות ולמכור לו ולה. מנעליים וחולצות וסולמות ארוכים, ועד לספינות מפרשים ומיצי פירות מתוקים. סיפורנו מתחיל בפינת רחוב מיין ורחוב מונטרוג, במשרד התיווך המצוחצח, השייך להנק המברפלוג. המברפלוג מכסים שלום, איך נוכל להגשים את החלומות שלך? עוזבת, את בייביסיטר. בייביסיטר לא עוזבת, היא נשארת. ביי ביי סיטר עוזבת. אני חייבת ללכת, ורד. טוב, אני חוזרת הביתה מיד. שכחתי. אוקיי, תודה אימי. מצטערת. שימו לב רבותיי, 9:02. ישיבת צוות, ישיבת צוות. כולם להתעורר בבקשה. אני רוצה לברך דבר ראשון את העובד החדש פה בהמברפלוג נכסים, ג'ים מקפליניגן. מר המברפלוג, רציתי להודות לך. סליחה, לא הבנתי? מפות. אבל אני... מפוטר! כידוע לכל, אנחנו נפגשים הערב במסיבת הכר חבר. המארחת שלנו היא גברת ג'ון וולדן. כאן האנשים יוכלו להכיר את סוכני התיווך שלנו במסגרת בלתי רשמית, ועם זאת די היגיינית. מר המברפלוג, אני חייבת לחזור לילדים שלי. כן. הילדים שלך. ג'ון, תני לי להבהיר פה איזה משהו. אם מלוכלך אצלך בבית כמו לפני חודשיים, את מפוטרת! זה ברור לגמרי, מר המברפלוג. סמוך עליי, אני מבטיחה. הילדים שלי התנהגו פשוט נפלא. יופי. המברפלוג נכסים שלום, איך נוכל להגשים את החלומות שלך? תנה לנו. אם יוצאים מהמברפלוג ופונים שמאלה לרחוב מיין, 3 קילומטרים הלאה מגיעים לליפלפר ליין, רחוב נעים למדי על דרך נעימה למדי, שבהם שכן מברך שכן במילה השכנית היי. כאן הגדר מוגדרת, כל שורש משורש, והדשא מכוסח פעם ביום או פעמיים אם נדרש. ובקצה הרחוב, בבית שיש רבים כמותו, דבר קסום יקרה לאח ולאחותו. נבינס, דומה מנוע. רשימת המשימות שלי. משימה ראשונה, לעשות רשימת משימות. משימה שנייה, להתאמן בצביעה. משימה שלישית, לבחור אוניברסיטה ותיכון. משימה רביעית, להיות ספונטנית. משימה חמישית, ליצור זיכרונות ילדות משמעותיים. משימה שישית, לתקן את הצוואה. מה לעזאזל הוא עושה? משימה עשירית, לכתוב את המשימות של מחר. גבירותיי ורבותיי, זקנים, נשים וילדים, נבין, שים לב בבקשה. עוד מעט תצפו בתרגיל השלישי הכי מדהים שנעשה אי פעם בפועל על ידי קונרד האלוף. אתה יודע כמה זה קשה להגיד לכולם שיש בינינו קשר? תרגעי, אני אחזיר את כל המטבח. ונעבור להחלקה
החלקה החופשית במדרגות. ההחלקה החופשית במדרגות? זה כבר נכנס לרשימה שלי. את יכולה לא לעשות כיף במקום אחר. ועכשיו, זה עומד להתחיל! מה העניינים? יש לך כזה מזל שלא הרסת את השמלה. אמא, אני יודע שאת כועסת, אבל את חייבת לדעת משהו. במקרה הזה סלי אשמה בכל. הבנתי. ואיך בדיוק סלי אשמה? תני לי דקה, אני עובד על זה. אל תתחיל עם זה. למה היום? למה היית חייב לבחור את היום כדי להרוס את הבית? אתה יודע מה קורה היום. את יודעת שניסיתי, אמא. אמרתי לו שאמא עושה מסיבה מאוד חשובה, שכל הלקוחות מהעבודה שלה באים הנה. אבל הוא המשיך להרוס את הבית שלנו ונתן לנבינס לברוח. אני חוזרת. אני רוצה שינקטו צעדים. כן, סלי, הוא מרותק לשבוע, אבל זה לא עסק שלה. לשבוע? די, עם היומיים. מה ביקשתי ממך היום, קונרד? שיהיה פה קצת נקי. אתה יודע כמה זה מתסכל שאתה עושה תמיד בדיוק הפוך ממה שאני אומרת? טוק טוק טוק. איך מישהו איבד אותו? מצאתי אותו שוב בחצר של הבית שלי. כך, ילד. אתה קדוש. ואני חשבתי שאת יוצאת איתי רק בגלל שאני נראה טוב. איזה מזל. לארי קווין כאן. היי, גבר, תקרא לי לורנס, אוקיי? הצלת את נבינס? תודה, לורנס. הלא דבר, סלי, הכל בשביל הנסיכה שלי. זה לא תפקיד מומלץ נסיכה. לפי החוק במונרכיה, הכוח האמיתי הוא של הפרלמנט. הבנתי, אוקיי, מצוין. טוב, חבר, תהיה חמוד, ולמה שלא תלך ותנקה פה את הסלון, אוקיי? קול! אני לא חייב לשמוע לך, לארי. קונרד, תעשה מה שלורנס אומר. הספק לחשוב קצת על האקדמיה של וילהלם? התכוונת קולונל וילהלם לפנימייה הצבאית לנערים עם מופרעות? כן, נכון, ג'ון. אני לא בטוחה שזה מתאים לקונרד. ג'ון. יש לי כל כך הרבה כבוד עלייך, ג'ון. אשת קריירה, אם חד-הורית, מגדלת 2 ילדים לגמרי לבד, ועדיין מוצאת זמן להיות סוכנת התיווך הכי טובה שיש בעיר הזאת. אני יודע כמה זה קשה, ג'ון. זה קשה. נכון. ואני יודע כמה זה קשה להשתדל כל הזמן. זאת הזדמנות של פעם בחיים, ואת חייבת לפעול עכשיו. אצל קולונל וילהלם בפנימייה הצבאית לנערים עם מופרעות יש את מה שאנחנו קוראים לו במחירות ניצחון לפה. פנימייה צבאית ברמה הכי גבוהה, והיא לא יותר מ8 שעות מכאן. טלפון. שמעתי מה שאמרת. אני לא הולך לפנימייה הזאת, לארי. תראה שמנצ'יק, אני לא אבא שלך. וזה בטוח מאוד מוזר בשבילך, כאילו שהשכן יוצא עם אמא, אבל בוא אליי, בן, תתקרב. גם אני לא אוהב אותך, ילד, אבל אני הולך להתחתן עם אמא שלך. ואם זה היה תלוי בי, היית בפנימייה הזאת עוד שעה. אני לא הולך לפנימייה, ברור. אני חושב שאתה תמות על זה. זה כמו מחנה קיץ, אבל יש בו מסעי אלונקות ברוטליים ומשמעת שתרסק לך את הנשמה. ועוד דבר אחד, תקרא לי לורנס, חתיכת נזלת ירוקה ובן זו של אישה נהדרת שאני מטורף עליה. וואו, כמה שאני אוהב ילדים. ג'ון, לא ראיתי אותך. לורנס, תהיה מתוק ותעזור לי להביא עוד כיסאות מהמרתף. אין פיתוי גדול מזה, ג'ון, אבל אני חייב לברוח. יש לי ישיבת מכירות מאוד חשובה בעוד 20 דקות. אוקיי. טוב, אז נראה אותך במסיבה. ברור. אמא, האיש הזה כולו זיוף. אסור לך לתת ללארי לשלוח. זה לורנס, קונרד.
הקייטרינג של קייט. באתי לעשות את המסיבה שלך. היי. איפה קייט? אני קייט. אוקיי. תיכנס, קייט. אמא, את חייבת להקשיב לי באותו רגע שלך. זה שבועיים, אמרת שהיום זה מתאים. תראי לכך, קבעתי את זה, תראי. שקט! נבינס! אמרתי שקט! ג'ון וולדן נכסים, אין כמו הבית אם קונים אותו מג'ון. זה מר המברפלוב. היי, מר המברפלוב. ג'ון, אני רוצה שתחזרי למשרד. למשרד? כן, ג'ון. יש לנו בעיה עם זה? שום בעיה בכלל. מה קורה לך, אמא? אמא צריכה לחזור למשרד? אני מקווה שגברת קואן יכולה לשמור עליכם. לא, גברת קואן. היי, גברת קואן. היי. אני מאחרת, תודה שאת עושה בייביסיטר בהתראה כזאת קצרה. כן. אוקיי, גברת קואן. אני חוזרת בעוד כמה שעות. קונרד מרותק, אז אסור לו משחקי מחשב. סלי, הזדמנות אחרונה. אם את רוצה להכין מאפינס, אני אביא אותך לבית של חברה שלך, ג'יני. ג'יני לא חברה שלי יותר. בפעם האחרונה שהכנו מאפינס, היא רצתה להיות הטבחית הראשית. אני הטבחית הראשית. אז למה שלא תלכי לדניס? היא פשוט התחצפה אליי, אז אסור לה לדבר איתי יותר לעולם. ואת לא אוהבת שמשתלטים עלייך? אני לא סובלת את זה. אוקיי. טוב, אז אם גם את נשארת, תזכרו שניכם את החוקים. קונרד, אתה לא משחק בכדור בבית, לא נלחם באף אחד, לא עונה בטלפון, בית קברות. אמא, אפשר גם לקבל חוק. לא ללעוס טבק, זהו. תודה, אמא, את יכולה לסמוך עליי. אז בשום אופן, לא ללכלך ולא להיכנס לתחום הסלון, או שמה? תעשי מה שלארי אמר ותשלחי אותי לפנימייה הצבאית הזאת? בכלל לא הייתי חושבת על פנימייה צבאית אם היית מתנהג כמו ילד גדול. הייתי רוצה לסמוך עליך איכשהו. אני הייתי רוצה אמא אחרת. ולפעמים גם אני רוצה דבר כזה. שיהיה לך בהצלחה, לארי. ילדים, רוצים לראות איתי טלוויזיה? לא חייב לגלות לאמא את זה. ביום רביעי הבא, ואני... הפרלמנט של טייוואן. תגיד להם, קוואי צ'אנג, לא להוציא ממשלה שלהם. תקלעו לו את התשובה. תן לי מכות. אז הם ישבו בכיסאות, עצובים מדי להתלונן, ואם לא היה מספיק רע, אז החל לרדת גשם צונן. הם ישבו בבית, באותו יום קר ולא מרתק. לא היה כיף וגם לא היה במה לשחק. הם רק ישבו והביטו בחלון, אולי כדאי להירדם, ולקוות שמשהו, איכשהו, בסוף יקרה להם. נו, תעזוב את הדג, טיפש. טוב, אני אעזוב את הדג. יד עם אור. דוחק. תסלק את זה ממני. תעיף את זה. ואז משהו עשה בם. שמעת את זה? ואיך שהבם הזה הקפיץ אותם. אני חושב שזה בא מהארון. קונרד? תפסיק, קונרד.
לא יפה להפחיד אנשים. חבל שלא ראית את הפרצוף שלך כמו מישהי שראתה מפלצת. מפלצת? איפה היא? זה לא התחיל נחמד. מה זה היה? אני לא יודע, זה נראה כמו חתול שמן. חתול שמן? אני מעדיף את הביטוי חמוד או מלא. אז ממה אנחנו מתחבאים? זה באמת חתול ענקי. אבל זה בלתי אפשרי, נכון? זה לגמרי בלתי אפשרי. אתם יודעים, המחבור הזה ממש מוצא חן בעיניי. בחיים לא ימצאו אותנו כאן. לצרוח ולברוח. כן, אוקיי, נכון. מי הוא? הוא? מי אני? קוראים לי החתול עם כובע המקבט. זה לא מה שרציתם לדעת? אני חתול פנטסטי נפלא שרוצה לבדוק שהכל מילה נעליים to be now. אין לי יותר. אני לא כל כך טוב עם חרוזים. לא באמת. לא. תראו, אני חתול מדבר, נכון? זה לא מספיק לכם מה שאני... אני אפילו לא יודע מה טוב לילדים. אני מדבר ואני לא יכול... רגע, איך הופעת פתאום? איך מסבירים את זה? כשאמא חתולה ואבא חתול אוהבים אחד את השני ממש, הם קצת... לא. מאיפה הגעת פתאום? מאצלי! מה אתה חושב? לא, תסביר לנו איך הגעת לכאן. יש לי אוטו! תראו, אני נמצא כאן יותר מ2 דקות ולא קיבלתי לשתות מאף אחד. הרוב. סליחה מר חתול, רוצה קצת חלב? חלב? איך? לא! לקטוז עושה לי רע. בלגן בבטן. אוי. אתם תודו לי אחר כך. שלום! יש גלים! מקום נחמד יש לכם כאן. הומינה, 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 הומינה. מי זאתי? זאת אמא שלי. מעניין. כן. כן, המקום הזה יכול מאוד להתאים לי. כן. למרות שהווילונות נראים כמו סבתא שלי. זאת הספה הכי כואבת שישבתי עליה. ומי האישה הכל כך לא נוחה הזאתי? תרד ממנה, היא המטפלת שלנו. מה זה? מטפלת? אנחנו לא צריכים פה דבר כזה. אני רוצה רגע אחד להבין. אתם נותנים לאישה הזאת כסף, ובתמורה היא נטפלת אליכם? זה ממש מגעיל אותי! אני הייתי עושה את זה בחינם. עכשיו נראה מה אומר לנו הכיפומטר. כיפומטר? כן, הוא מודד כמה כיפי כל אחד. שורף סדרתי. חולת שליטה. כן, עכשיו הוא. שובר חוקים? מרטיב במיטה? דפוק על זה. תשמע ילד, אתה יכול לדפוק עליו עם פטיש, זה לא ישתנה. כמו שחשבתי, שניכם נמצאים מחוץ לנורמה. את חולת שליטה ואתה שובר חוקים. זה יעלה לכם $700. באיזה חברת ביטוח אתם? טוב, מה עושים? אוקיי, יש לנו 2 טיפולים שהייתי ממליץ. הראשון הוא שורה של זריקות כואבות שמחדירים לבטן ולברכיים. והשני משלב בתוכו קטע מוזיקלי לא יאמן! מיאו! כמה זריקות? כמה זריקות? את כזאת מותק. מאסטרו!
גשום וגם קר ורטוב כמדומני, אך לא לחתול כה מצחיק וספונטני. צריך פה לדעת גם איך לקיים. שערות. יש עוד 1,000 קסמים והרבה... די! תתחפף! מי דיבר? אני! זוכרים אותי, הדג? הגעתי הביתה בשקית, אהבו אותי שבועיים, ואז שום דבר! הדג דיבר, מה קורה כאן? הוא דיבר, ברור. אבל האם הוא אמר דברים? לא, לא נראה לי. לא. היי, שמיל! תשתוק! החתול מיותר פה. החתול לא נחוץ. הוא לא צריך להיות כאן כשאמא בחוץ. באמת, ילדים, אתם מקשיבים לדג. הוא שותה איפה שהוא משתין. אני זוכר חתול מעיר הולדתי, תמיד אמרה אמו שהוא חתול בעייתי. הוא לא עשה צרכים בחול, הוא התנהג כמו תינוק. הווטרינר בסוף החליט לחתוך לו את השמו. שמו. זה לא היה כיף, הוא לא למד שלגייס, זה כיף, עכשיו פחות. אם אתה לא משתנה אז נפלים אליך, זה לא כיף לעשות כיף בלעדיך. ילדים, לדעתי החתול הזה הפר עכשיו 17 חוקים של אמא שלכם. בית הקברות 18! על כדור כזה עומדים, רק אם באמת יודעים. יש גם להטוט אחד שאני תופס בו דג. כל מי שרוצה לשמוח את המטריה לשלוח מגרפה עוגה. אתם תחליטו רק בכיף, כיף תשתגעו אבל בכיף, כיף תראו אותי, כיף אין יותר גשם לא מטפטף, לא אין כמותי, מרוצה ומאושר ובריא ונורמלי. חתולים ייללו פה, הכלבים לא ישמחו פה. אני מקבל מחלת ים. חלב שתיתי, מה עשיתי? וזה לא כיף כשאתה גם לא נמצא פה. היה ברור שהחלב הזה בא כדי לרדוף אותי. הצילו! לא בלעדיך! מחיאות כפיים. הילדים האלה מספיק חכמים לא להתפעל מהגסות האם-טבעית הזאת שמייצגת תרבות נמוכה של ריקנות ואינטוז. זה היה כל כך קול. עוד פעם אחת. הייתי שמח, אבל הכריש צודק. עדיף שאני לא אשאר יותר. לא, עוד לא. לא, כדאי שאני אזוז. כדי שתוכלו לעשות עם הדג את כל הכיף. להכין שיעורים, לנקות בית שימוש, לסדר את התחתונים. לא, אתה חייב להישאר. אוקיי, אני אשאר. אוקיי! אבל אם אני באמת נשאר, אני רוצה להראות לכם משהו. דבר קסום ומופלא ומיוחד במינו. קוראים לזה חוזה. אתה רוצה שנחתום על זה? זה פורמלי, לא אישי. מי זה שלושת אלה? גמדים קסומים שטסים בזמן. כן, זה קסם. אוקיי, הם העורכי דין שלי. ענייני מחויבות, סכסוכים, תביעות משפטיות, זה לא רציני. בעיקרון, החוזה הזה מבטיח שתעשו את כל הכיף שאתם רוצים ושום דבר רע לעולם לא יקרה לכם. כל הכיף שאנחנו רוצים? כן. לא יקרו דברים רעים? לא. קדימה סלי, אולי תנסי פעם אחת להיות ספונטנית. זה לגמרי בניגוד לאינסטינקטים שלי, אבל... בסדר. מצוין, ראשי תיבות כאן, וכאן, וכאן. לא כאן! תהפכו אותו. זה לא שלי. תסרטי את זה. תריח את זה. נהדר. ידי, ידי, ידי. תחתמו למטה בבקשה. יופי. אוקיי. גיבה! 4 אצבעות. הם לא יודעים לספור. נתחיל במסיבה כבר. היי, תראו מה יש בסלון. קרה משהו? אמא אמרה שאסור לנו להיות היום בסלון בשום אופן. היא פוחדת שאנחנו נקפוץ על הספות ונהרוס אותן. והיא צודקת. אי אפשר לקפוץ עליהן.
לא ככה. צריך לכוון אותה. איהו! אני רוצה לבדוק מתחת למנוע. כן. איפה ג'ק? מצטער. מה יש לנו כאן? הנה הוא. הוא ענק ומיוחד. הנה זה. שקט קרמבו! תפסיק קרמבו! תלך מכאן! אתה משפריץ עליי! תודה שעזרתם. אני כבר חוזר. מי זה הגרשניק של הספה שלכם? אתם צריכים לקנות סוסינה. עכשיו היא מתוקנת. בואו ילדים! זה לא כיף לקפוץ לבד! ומה עם המסיבה של אמא? מה דואגת? חתמנו על חוזה! וואו! יש עוד כרית אחת, סלי! היא לא תעשה את זה, היא לא יודעת לעשות כיף. כיף? סלי, את לא צריכה כיף. כיף זה דבר נחות ממך. תזכרי מה אמא אמרה לנו. לא ללכלך ולא להיכנס לסלון? את יודעת מה? בואי נראה קצת פלשבקים. אז בשום אופן, לא ללכלך ולא להיכנס לתחום הסלון, או שאז... אנחנו נפטר אותך, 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 נפטר אותך. וזאת הסיבה! כאן קברו את אח שלי! כן! זה מדהים! כמו להיות בקרקס! כן, אבל בלי החיות האלה שמענים אותנו, הליצנים השיכורים שחולים בצהבת. אמרתי לכם שאנחנו יכולים לעשות כיף. ומה שהכי טוב זה שאף אחד אף פעם לא ידע. אני לא מאמין למה שאני רואה. מה זה? מר קווין, בדיוק אמרתי לקונרד שאסור לקפוץ. פויה קונרד, פויה! סלי, מלאכית יפה שלי נסיכה, אני אגלה לך כאן סוד קטן, אוקיי? אף אחד לא אוהב לקיקנים! איפה רטול? אני יודעת. טוב עליכם. על מה אתם מסתכלים? יש כאן חתול? אני הולך... אתם תקבלו! אני חייב... לברוח מכאן! ראיתם ילדים? כמו שאמרתי, תצמדו אליי והכל יהיה טוב! או לא! אבל מה שהכי טוב זה שחתולים נופלים תמיד על הטוסיק. חשבתי שהם תמיד נופלים על הרגליים. יופי, עכשיו אתם אומרים לי. הרמפ. טוב ילדונת, מה את רוצה לעשות בשביל הכיף? אני רוצה להכין מאפינס. מאפינס? כן! הולכים למטבח! אנחנו בשידור חי מהמטבח. התוכנית בחסות מוצרים מדהימים. ברוכים הבאים למוצרים מדהימים. כן, אתם רואים? אני המנחה, זה עם הסוודר, ששואל את כל השאלות המשעממות. טוב, אנחנו נזמין לספר לנו על המוצרים המדהימים שלו להכנת מאפינס. את זה שהגיע מצ'שייר אנגליה. בבקשה קבלו אותי! שלום! עכשיו, שלום! אני כל כך מתרגש מזה! נכון שאתם אוהבים מאפינס, אבל שונאים את כל ההכנה הקשה שלהם. אני שונא מאוד. אז תשכחו את כל מה שאתם יודעים על הכנת מאפינס ותגידו שלום
למפינטור המדהים, אני כל כך מתרגש מזה! מפינו מה? המפינטור! אוקיי, המכשיר המדהים הזה יכול לעשות מאפינס תוך שניות מכל דבר שתמצאו במטבח שלכם. לא מאמין, אתה אומר כל דבר? כל דבר. כל דבר? כן, כל דבר. כל דבר? כל דבר. כל דבר? אתה תחטוף, וזה ייראה כמו תאונה מזורגגת. כל דבר. עכשיו נראה, נוריד את המכסה. אולי נשים, אני לא יודע, חבילת ביצים. מה? אפשר גם חבילת נקניקיות. אולי גם קצת קטשופ. ונשים בו, אני יודע מה תגידו, אפילו מטף כיבוי אש. בבקשה. עכשיו, נסגור את המכסה וגמרנו עם הזבל הזה. איזה מוצר מדהים זה! אוקיי! לוחצים על הכפתור, ממלאים את המגש פטנט של המפינטור, סוגרים עם הכפתור, ואז שמים את זה בתנור כמו שיש לכם בבית. תראו שיהיו לנו מאפינס טעימים בעוד דקה. שמעתי אותך אומר בעוד דקה? זה פשוט לא ילד. לא רק שזה נכון, הוא גם טיפש. לא, חכה רגע, מה זה? ומכוער, כמו אמא שלו. שמעתי אותך קורא לאמא שלי מכוערת. תסתום, אני אגמור אותך. אני לא אומר בצחוק. הזנב, תראה מה קרה לו. לא שמעתי. אני מבין. חתכתי אותו. את יודעת, זה מעניין בגלל אתה חתיכת בן... תרגע, בייבי. מיד נמשיך בשידור. תראו, אני לא אומר שאנחנו הולכים לתבוע, אני אומר רק שיש לנו קייס. נחזור לזה. קישטה, קישטה. תגיד, התנור אמור להשמיע כזה קול? ברור, זה סימן שהם עוד מעט מוכנים, קונרק. זה קונרק. זה מה שאמרתי, קונדור. חתול! לא, זה כבר השם שלי. הם מוכנים? זה מוגזם. אין לכם שום סיבה לדאוג, אני בטוח שיש להם טעם מצוין. זה מגעיל. רוצים קצת? הנה, כך, אנחנו מתים.
אתה מחויב לנקות את הלכלוך מיד, ברור? זוכר שיש לנו חוזה? אוקיי, אני חושב. אתה לא חושב כאן. אתה עושה, חתול. כן, גברתי. כל מה שתגידי, גברתי. אני כבר בא. היי, מה שלומך? אוקיי. תראו, אני ילדונת. די, תפסיק! זאת השמלה של אמא! הדבר המגעיל הזה? זה של היום בערב היא ארוסה בגללך. סלחי לי, היא הייתה ארוסה כשקנו אותה. אמרתי לכם שכל זה יקרה. אבל אף אחד לא מקשיב לדגים. כשלאסי עושה הבהב, כולם מיד מבינים שהילד נפל לבור, אבל כשדג מדבר כמו בן אדם... אוקיי, תקשיבו. בואו נרגע וננשום עמוק. אתם יודעים מי יפתור את זה? אני. הבנתם? אני באופן אישי אטפל בכל. ואני יודע בדיוק מי יעשו את זה. בקופסה יש שני דברים שאני אראה ברצון. שני דברים, ואני קורא להם דבר שני ודבר ראשון. הדברים לא עושים כלום חוץ מכיף קופצני. אז נפסיק את הדקלום, והנה דבר ראשון ודבר שני! אוקיי! דבר ראשון, קון רצה לי, דבר ראשון, דבר שני, קון רצה לי, דבר שני, דבר ראשון, דבר שני, דבר ראשון, קון רצה לי, סלי, קונרד, אני החתול, נעים להכיר. אל תעליב אותי! כן, ברור. דבר שני רוצה להצהיר שזה שהוא לובש את המספר 2 לא מרמז בשום צורה שהוא יותר נחות מדבר ראשון. אני שום דבר מהנ"ל. הוא אומר שתרגישו חופשי לקרוא לו דבר א' אם אתם רוצים. הוא גם לא יסרב לסופר דבר, דבר המלך, קידינמיט, שוקולטנדה, או בן. כן, בן. דבר ראשון אומר שיש סיבה שהוא דבר ראשון, ויש כאלה שצריכים להתרגל לזה. זה דבר של דברים, אתם לא יכולים להבין. אוקיי, מספיק! אתם הופכים לאחד מהדברים שאני הכי פחות אוהב. תשמע, קומדקס, אתה לא רוצה לעשות את זה. למה לא? זה סתם ארגז. זה לא סתם ארגז, תעשה לי טובה. מדובר פה במעבירטור טרנס עולמי. זה מעין כזה חלון שמעביר מהעולם הזה לעולם שלי. אבל כתוב כאן מיוצר בפיליפינים. כן, אבל לא הפיליפינים האלה. תראה, אני בדרך כלל לא חתול של חוקים, אבל זה כבד. לא פותחים את הארגז. לא נוגיגי, לא מציצי. הבנתי? דברים, לעמוד בשורה. מגניב. אוקיי, דברים, אני לא משלם לכם שתעמדו ותהיו יפים. הנה הסמלה של אמא. מה עם הספה שלנו? איזה בדיוק? הספה הנקייה או זאת עם הכתמים המכוערים? התקפה! חתול! הבית שלנו יהיה הרוס!
אני בבית שלי לא הייתי מרשה התנהגות כזאת. היי! קורצ'אק! אתה מוכן להגיד לי אם אתה יודע מה קרה למנעול של הארגז? הוא אצל נבינס בקולר. אצל נבינס? תוריד את הכלב! אמרתי שתוריד את הכלב! למה הם לא מקשיבים לי? אני לא יודע אם זה יעזור לכם, אבל הדברים עושים תמיד את ההפך ממה שאומרים להם. למה הם תמיד עושים את ההפך? זה הורס אותי! מזכיר לך מישהו, קונרד? שנונה! שנונה! נכון, תקסור! זוז! היי, דברים! לא לעזוב את הכלב שלנו! לעזוב! תפוס אותו! זאת אומרת, אל תתפוס אותו! פשוט נהדר, קונרד. כל הבית הרוס, המסיבה מבוטלת, ועכשיו נבינס נעלם. סלי, קוז'ק, זה משחק ילדים בהשוואה לאסון שיקרה פה אם לא ננעל את הארגז. תסתכלו, תראו, הוא כבר דולף. הוא לא נסגר! למה כשהמנעול לא עליו? תראו, אם לא נוריד את המנעול הזה מנבינס ונחבר אותו לארגז, אנחנו מסתבכים עם האבא של האימא של כל הבלגנים. אנחנו חייבים לחפש את נבינס. לא מקובל עליי! סלי, יש רק 4 שעות עד המסיבה! הדג צודק, אנחנו צריכים לצלצל לאמא ולספר לה. תסתכלי על הבית! אין לנו איך להסביר לאמא! חייבים להחזיר את נבינס וללא את הארגז! אנחנו נשארים ואומרים לאמא! אנחנו הולכים ומביאים את המנעול! יש אפשרות שלישית גם כן. שלישית? כן, היא קשורה ברצח. זאת האפשרות שלך? לא, אבל לכולם היו אפשרויות, גם אני רציתי אפשרות. או שהייתה לי... חתול, אתה לא עוזר בכלל! בואו נלך לתפוס את הכלב, טוב? אנחנו רק צריכים חפץ דומם וכבד מאוד שילחץ על המכסה. זהו, ככה נוכל להרוויח קצת זמן. קדימה ילדים, נזוז, זוז, זוז! אסור להתבלבל בינה לבין אחותה התאומה מיצי פלמינג שנפצעה לפני שבוע. נכון. בשולי המגרש אתם יכולים לראות עכשיו היא מנופפת להם פיקסל. כן! מה אתם רוצים עכשיו? הוצאה לפועל. אתם מחרימים לי את הטלוויזיה? אני בטוח ששילמתי לכם. אם זה בגלל הצ'ק שחזר, תיקחו את הכרטיס אשראי שלי. אין לו תוקף. נו באמת. עם מנעול על הצוואר, נבינס רץ ולא הבין שהוא מעודד את רשעותו הערמומית של קווין. ג'ון וולדן נכסים, אין כמו הבית, אם קונים אותו היי, ג'ון. הילדים נתנו לכלב לברוח עוד פעם. אתה צוחק. אבל אל תדאגי, אני אתפוס אותו, ואז נוכל לדבר פנים אל פנים על הפנימייה הצבאית. אני לא יודעת, קונרד הוא כמוך, לורנס, הוא מאוד רגיש. אבל יכול להיות שזה משהו שצריך לשקול. אני מביא את הכלב, אני אגיע מיד. אוקיי, הנה נבינס, שלא יראו אתכם. היה משהו במוזיקה שהתאים לזה. מה יהיה בסוף שלנו? את אמא יפטרו מהעבודה, ואנחנו נעבור לגור ברחוב. אני לא יכול. בבקשה, אל תיתן לי לגור ברחוב. אני לא מכיר את העולם הזה. הוא יבש! אני לא יכול לסבול את זה. זה יותר מדי לסבול. אוקיי, אתה רוצה לחזור לשירותים? למחשבה שנייה, איזה יום יפה. למה לא לצאת לטיול? סוף סוף. אוקיי, ילדים, אל תפריעו לי. החושים המדהימים שלי יגדירו מחדש את הגדר הזאת. אוקיי, תסתכלו. אוקיי, תראו איך אני עף, ילדים. אני לא חושב שהילדה מספיק משתדלת. מה עם כל החושים המדהימים שלך? מה אם לעשות מאמץ, ברבוניה? נו, לדחוף! וואו!
אוקיי, נבינס. אתה תמות עכשיו. חתול, לבחר את אותו! את מלוכלכת. את לא מלוכלכת, את מתוקה. בוא כבר, חתול! הנה הוא! יום הולדת שמח, דניס. דניס? אני מכירה את כולם כאן. הנה ג'ני. ואלן. איך זה שדניס לא הזמינה אותי ליום הולדת שלה? תעזבי את זה. בואי נתפוס את נבינס ונזוז. אוקיי, ילדים, כולם החוצה. תתכופף, יראו אותך, חתול! תתחבא! בואו, תצטרפו אליי! אני רוצה לעבור. נראה לי שיהיה לזה סוף רע. יש לי רעיון. זה ממש טוב! אני חייב לקנות אותם. הלו, גברת קוואן, זו ג'ון וולדן. צלצלתי רק לשאול על הילדים, הכל בסדר? זה לא ילדים, גברת. זה מלאכים קטנים. איזה יופי. טוב, בסדר, גברת קוואן, ברגע שאוכל אני אגיע. ביי ביי. אוקיי, חייל, המטרה שלנו בטווח ראייה. בצע חיפוש וחיסול, כן. מה? חיפוש והיצול. התכוונתי שנציל אותו. מה יש לך? אני לא מאמינה שדניס לא הזמינה אותי. היי! את זאב בודד. חי לבדו, מת לבדו. היי, מה עם הכלב כאילו? מה עם הכלב כאילו? מה עם הכלב כאילו? בוא! אוי, לא. אני לא מאמין. שלום, נבנס, ביי ביי, קונרד. אתה לא כל כך קשוח עכשיו, אה? אנחנו עבודים. לא נצליח בחיים לסגור את הארגז, ואני הולך לגור בפנימייה של קולונל ולקרוק עם ילדים פסיכופטים. בואו ניסע באוטו! יש לך אוטו? כן, ברור. וואו, זה כל כך קול. זה רק הכיסוי שלו. הנה הוא. תכירו את האוטומוביל ייחודי טורבו יפהפה. או א' י' ת' י' בקיצור. א' י' ת' י'? איטי, נכון. הרבה יותר טוב מהשם הקודם שהיה. פורמולה, לימוזינה, ואפילו ציבורית. או, הבנתי, זה... לא! מהר, לאיטי! תחגרו ילדים, אנחנו יוצאים למשימה לתפוס את הכלב ולא ננוח עד שנמצא אותו ונחסלו מיד. נציל אותו! נציל אותו, ברור שהתכוונתי שנציל אותו, לא משנה. תזכרו ילדים, אין דבר יותר מהיר מאיטי, זהו. זה מבלבל כי זה הפוך כזה. תסתכלו. אוקיי, יצאנו. GPS? יש. DVD, CD? יש. הפועל ניצחו 4-1. יש! סירנה! סירנה?
קדימה! שלום לך, מה שלומך? כן. הפסיכי קונרד הולך! אני לא מאמין שהשתנת לי על הטאקו! חכה מה יהיה כשג'ון תראה אותך. היי, הנה הם! אור אדום, אור אדום, אור אדום, אור אדום! אור אדום! שמישהו אחר ינהג! אוקיי, אתה צודק. קונצרט, אתה נוהג. אתה רציני? אני צריך לחשוב. יש בי קול פנימי קטן שאומר, אל תעשה לי את זה. אבל אני בקושי שומע את הקול הקטן הזה, בגלל שקול יותר חזק צועק לי, תיתן לו לנהוג ואל תחשוב! עכשיו תן גף! זה מדהים! אני רוצה לנהוג. לדעתי זה רעיון נהדר. חכו, שני אנשים לא יכולים לנהוג באותו זמן. אתה צודק, כולנו ננהג. איפה הברקס? אני כבר מביא אותו. אני חושב שהברקס שלך לא בסדר. מתי בדקת אותו בפעם האחרונה? ברקס רע! יש חצי טריק, יש חצי טריק, יש חצי טריק! היי, של רוד איילנד המספר, זה מאוד לא נפוץ. כרית אוויר, סטנדרטית, כן. אני חושב שעשיתי בצנצנת. אולי נעשה את זה גם מחר? הנה לורנס! אוי לא, הוא הולך למשרד של אמא! קדימה חתול! לך קונרד! אתה יודע, נביס, כשג'ון תגלה שעוד פעם ברחת, קונרד יעזוב את הבית, אני אעבור לבית. חייבים להחזיר את נבינס ואת המנעול. איך נעשה את זה? אל תדאגו, יש לי 3 תוכניות בשבילכם. תוכנית א', להרוס בית נקי לגמרי. עשיתי את זה. תוכנית ב', לקצץ בהוצאות ולהיפטר מהילדים. זה יכול לעבוד. חתול, מה עם השלישית? תוכנית ג', לסדר את החבר של אמא שייתן את הכלב והמנעול. אני לא יודע, אני עדיין אוהב את תוכנית ב'. חתול, די! אוקיי, תוכנית ג' מסכים. תסתכלו. תסלח לי, אדוני. הייתי רוצה שתחתום על העצומה שלי. כן. באת להטריף לי את המוח, תעוף היפי פריק. אתה מודע לרצח המסחרי חסר הרגישות של המפליצן יורק החומצה זומזיזרו? כן. מה אני עושה כדי לסלק אותך מהפרצוף שלי? אתה חותם על העצומה שלי עם העץ הגדול במיוחד הזה שמצריך רק 2 ידיים. אני מבין. תחזיק לי את הכלב, טוב? יש! אוקיי, יש לי בעיה עם המילה הזאת כלב. אני לא משתמש במילה הזאת במדויק, כי זה ממש לא לעניין, כאילו? כן. אבל אני אחזיק את היצור הכלבי שלך בכיף, כן. פשוט יותר נוח לי עם זה. כן. כמה עולה היצור הכלבי הזה שבחלום? די! בוא כבר! מה זה? תחזרו מיד הנה! עליתי עליכם ילדים! מה לראות כאן? תמשיכו ללכת! זוזו! זוזו! קדימה, בואו! אוקיי, תיכנסו! תיכנסו! קדימה, נו! היי! היי! תיכנסו! תיזהרו שם למטה! מצטער! לשם! כן! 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 היי! כן! כן! שלום לה! תפסתי אתכם! הוא מכאן!
איפה הכובע שלי? נו, רוצו! נו, זוזו! הזנב שלי, אני עובר כאן! אני חושבת שהתחמקנו ממנו. יד הכיס! השגנו את המנעול, אפשר לחזור. תרגע, ילד, אני שולט בזה. מה קרה? זה לא הכובע שלי, אני לקחתי את הכובע הלא נכון בטח. נו? בלי הכובע אני חתול מדבר רגיל בגובה 1.90 מטר. ג'ון, הילדים שלך מסתובבים בעיר כמו חולי נפש. כן, באמת. עם איזה איש שעיר מוזר, עם כובע גדול. ג'ון, תאמיני לי ברגע שנגיע לבית שלה, אוקיי? קדימה. הכל אבוד! זהו זה. הכל קרה באשמתי. מה עשיתי? למה אני תמיד עושה הפוך ממה שאני אמור לעשות? רגע אחד, יש לי לעשות ההפך! היי, דברים! תפסיקו לעזור מיד! בשום אופן לא לעזור לנו לחזור הביתה! יוצאים לדרך! זו המכונית של לורנס? איך נהיית כל כך חכם? ואז התחיל המרוץ להגיע הביתה הכי מהר. אנחנו חייבים להגיע לפני אמא וקווין! אבל שם בבית הדברים נעשו גרועים יותר. הנה אמא ולארי! ניגש ג'ון. נו, קדימה. היי, דברים! לא לעשות שום דבר שיעצור את אמא שלי, הבנתם? לעצור את אמא! שוקולד פנדה? אבל ג'ון, הם לא מרביצים להם כל יום. באמת. אני מצטערת, אדוני, נסעתי מהר מדי? מקדק הרישיון וכל הביטוחים שלך? מקדק, איזה סקסי, ממה? היי, זה המכונית שלי. ג'ון, חייבים לנסוע מיד. בבקשה, תן לי לטפל בזה. אדוני, כנראה פשוט מיהרתי לחזור הביתה. אני לא מתכוון לתת להם לברוח. רגע. ניפגש בבית! כל כך מהר, ג'וקים קטנים. זה הסוף, ילדים. ניכנס, אה? לא כדאי לך להיכנס לשם, הוא הולך להיות הרוס. לגמרי? סלי, מה קרה? מה עם האמא של כל הבלגנים? אני לא יודעת. למה אני מתעטש? זה בגללי. חתולנה! ממא מיה. זה ספרה בשביל של אמא. מה קרה לבית שלנו? זה האמא של כל הבלגנים. יפ, פשוט כיף נקי וזך, בלי שום היגיון ומחשבה. אתה מבין, קורמן? בגלל זה אמרתי לך שאסור לפתוח את הארגז. למרות מצד שני, אני חושב שהאורחים ידברו על המסיבה של הלילה כל החיים שלהם. חייבים לסגור את הארגז! אוקיי. נצא דרך השטיח של הבית. זאת הכניסה של הבית? זה מה שקורה כשמערבבים את העולם שלכם עם העולם שלי. וגם כשאוכלים סרטנים מקולקלים. בואו נלך. כן. איך נמצא את הארגז? אין לי מושג. הכובע הזה לא שווה כלום, והוא גם משמין אותי. איפה גברת קוואן? הנה היא באה. בדיוק לפי התוכנית. כן. אנחנו הולכים לנסוע על גברת קוואן? ברור, רק ככה נגיע לארגז. על הקוואן. זה הולך להיות טוב. נא להשאיר את הידיים והרגליים בתוך הקוואן כל הזמן. תהנו מהנסיעה. גבירותיי ורבותיי, חדר האוכל! וואו! זה חדר האוכל? כן. היי, תראו! ליברשת!
זה השירותים? אם אתה יכול, אז תתאפק קצת. דבר כזה יכול לשרוף לי בתור! זה ממש מדהים! זה כמו רכבת הרים בלונה פארק! לא התכוונת ל-Universal Studios? צ'צ'ינג! נא לצאת מהקוואן בבקשה! שיהיה לכם יום נעים! זה מגוחך, אני חייבת להגיע הביתה. שרדתי את הקוואן. מה זה המקום הזה? אז זה לא נראה לי. באמת, עצמתי את העיניים. אם אין תור, אנחנו יכולים לעשות עוד סיבוב אחד? הנה, ארגז! אם נסגור את הארגז, הבית יחזור למצב הרגיל שלו. המנעול אצלך? כן! קדימה, נזוז! סלי! לא כבר! היא לא נסגרת! סלי! הכל נעלם למעלה! סלי! סלי! זה הסיכוי האחרון! אוקיי! אני הצלחתי! אוקיי. לא רק אני. אני לא רואה במה הצלחת כאן. הבית הרוס עדיין. אמרת שאם נסגור את הארגז הכל יהיה בסדר. אבל טעית, זה נראה שפשוט קרה כאן אסון. מה אני יכול לעשות? בא לכם טניס אולי? אני מת על ריח של כדורים חדשים. כן. היי, הקסם חזר לכובע שלך? אופס. טוב, כשהחתול כבר יצא מהשק, אם להשתמש במטאפורה מיושנת כזאת, למה שלא תגיש ראשון? הכובע האמיתי היה עליך כל הזמן? יפ, תחמנתי את כל היום הזה. מה זאת אומרת תחמנת את היום הזה? את כל מה שהיה? יפ. את זה שהבית הרוס? יפ. שקווין לקח את נבינס? יפ. שהזנב שלך נחתך? לא. לא. ידעת אפילו שאני אפתח את הארגז? לא הבנת שבגלל זה אמרתי שאסור? ידעתי שלא תעמוד בזה. זהו. רוצים עכשיו לשחק טניס בשלישייה? לא ראיתי. חתול, אמרת שלא יקרו דברים רעים. חתול, זהו. אתה לא יכול להישאר פה. אני לא מכיר את המשחק הזה. זה לא משחק, אנחנו כבר לא משחקים. אבל חשבתי שאנחנו רוצים לעשות כיף. תסתכל מסביב, חתול. צדקת. צריך לדעת איך לעשות כיף, ואתה לא יודע מתי מפסיקים. עכשיו זוז! סוזי. קרומוול. פליז. תעוף! החוצה! ברוך שפטרנו. טוב, אולי זה לא הזמן המתאים לי. אמרתי שהוא לא נחוץ, אבל... כמו שאמרתי, לא הזמן.
אני אביא סמרטוט ודלי. קונרד, אולי כדאי שתברח מכאן עד שאמא תירגע קצת. לא, הכל קרה בגללי. את לא אשמה. תראי, אמא חוזרת עוד מעט, למה שלא תעלי למעלה? אני לא עולה למעלה, אני נשארת איתך פה. באמת? למה? 2 סיבות. הראשונה, המדרגות הרוסות. השנייה, יש לי אותה אשמה בדיוק כמוך, קונרד. שנינו כאן אחראים. תודה, סלי. ודרך אגב, אתה די טוב בתור אח. טוב לדעת את זה. אני בטוח שבפנימייה יהיה כיף לשנינו. טוב, תתכונני. בטח הוא הלך, ככה אתם חושבים, בטח נגמרו לו לחתול כל השירים. עכשיו כשלמדתם לקח, אז מה תגידו על זה? ברגע שתקראו את המשפח של החוזה. אוקיי, קטע 2, סעיף 93, תת פסקה 834, ממש ליד הכתם של הג'לי. כתוב, אם קונרד, הנקרא קורקינט, פותח את הארגז, וכולם יודעים שהוא יפתח, החוזה שלהם בטל ומבוטל. לעומת זאת, אם סלי וקונרד ילמדו מהטעויות שלהם, החוזה יחזור להיות תקף. ואני חושב שלמדתם ועמדתם בדרישות של החוזה. אז נשאר לנו עוד משחק אחד ודי. לנקות את הבית וזהו. ילדים, אני גאה להציג לפניכם את מכונת טיהור ניקוי פנטסטי. מם, תת, נון, פי. נכון מאוד! המילונות האלה כל כך אאוט שהם אין. לסובב, כן. אוקיי, עשינו חיים לא נורמליים, ניקינו וקיבלתי אולקוס, אפילו הצלחנו לעבוד עם מנגינה מתוך הדיסק של הסרט הזה, מאוד חשוב. אז נראה לי שרק עוד דבר אחד נשאר. כמו שצריך. הכל נראה לי די מאוזן. אבל את עדיין מעשנת יותר מדי סיגרים, ואתה תפסיק עם האלכוהול. חתול, זה היה היום הכי מדהים בעיניי. תודה לך. על כל הדברים. קונרד. סלי. אדיו. אל תלך, עוד לא. אוקיי, ילדים, כדאי מאוד שהבית יהיה נקי.
שלום. היי אמא, היי אמא. גברת וולדן כבר חזרת? 2 מלאכים יש לה. תודה, גברת קואן. שלום, ג'ון. לורנס, קרה לך משהו? כן, שניהם קראו לי. הילדים השטניים האלה. שלך, ג'ון. בגללם הבית שלך הרוס? הבית היה ג'ונגל, הקירות מנייר, ועמדתי על הצוק. נכון שנפלתי? והחתול הענק! החתול הענק! תדברו. לארי, אתה נראה מגעיל. ואימא שלי חושבת שאתה פסיכי. אנחנו קוראים לזה ניצחון לפה או לפה במחירות. ג'ון, זאת הזדמנות של פעם בחיים, את יודעת בדיוק איזה ילד יש לך. את מאמינה לו? זה ממש מטריף. אתה צודק. אני יודעת איזה ילד קונרד. כן, לפעמים הוא חסר אחריות. כן. יש לו רעיונות משוגעים. כן. ולפעמים אני מרגישה שבא לי לתלוש את השערות. כן, כן, כן. אבל הוא ילד טוב. וכן, אני מאמינה בו. עכשיו אני רוצה שתלך. מה? ג'ון. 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 או, ג'ון. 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 את מוכנה להתחתן איתי, ג'ון? ג'ון, ג'ון, ג'ון. וואו! עוד פעם נותן לי את היד! שלום, אדוני. מה המפלוג? ג'ון, המסיבה היא להיט, והריהוט מדליק. יש לך את זה. מותק, המאפינס שלך הם פשוט להיט. מאיפה המרשם? אמא, את יכולה לעשות מאפינס מכל דבר. את רוצה להגיד לי שאת יכולה לעשות מאפינס מכל דבר? כל דבר. כל דבר? לא שמעתי עוד מה עשיתם היום, ילדים. מה הייתם עושים אתם אם אמא הייתה שואלת אתכם? המשפחה הייתה מאוחדת, וזה רק בזכות החתול שהיה נועז ומקסים ללא כל גבול. הוא היה שנון ומתורבת וטוב, מאוד אהוב ומושך בצורה יוצאת דופן, וגם מאוד אמיתי נורא ומאוד משגע כזה שלדעתי לא רואים כאלה. או, שלום, אני באמת מאוד הולך. אני לא מבין איך הם נהיו חכמים. כן.